כתב בפרקי דרבי אליעזר, היה עשיו אוכל כל יום מצדו ולא נותן כלום ליעקב. כלום. זה מורה שיעקב לא היה נחשב בעיניו, ולא ציפה לשום תועלת מיעקב, ובוודאי שלא חשב להמליך אותו על ראשו אלוף. בכל זאת ידע עשיו היטב שהברכות הן ברשות אביו יצחק, ושכל תקוותיו תלויים בזה שאם יתברך בעושר וממשלה יוכל להשיג את תאוות נפשו. לכן כל התוכנית שלו זה לקבל את הברכות מאבא שלו. לכן הוא חשיב את אבא שלו, כיבד את אבא שלו, לא את אמא שלו, רק את אבא שלו, לא מתייחס לאמא שלו בכלל, כל הזמן זה רק אבא שלו. הוא בונה על הברכות שיקבל מאבא שלו. אבל אביו היה רחוק מאוד מהשגותיו, ועשיו הבין שאילו יבין יצחק את הכוונות שלו, לא יסכים לברך אותו. לכן הוא החליט לפסוח על שני הסעיפים כלפי אביו. הוא יראה כצדיק וחרד על דבר השם, כלפי אביו הוא יהיה מדקדק במצוות להפליא, הוא יהיה ברסלב, פורש ליערות לשם התבודדות ותפילה. זהו. וברגע שאח התחמק מרשות אביו, הסיר מעל פניו מסווה הצדקות ונתן יד חופשי לנטיותיו השפלות. זאת אומרת, במחיצתו של אביו הוא עושה את ההצגה של החיים, יוצא מהבית, מדלג מגג לגג, כמו שסיפרו לנו חכמים זיכרונם לברכה מה היה עושה, היה רצחן, היה כופר, אפיקוירס, הכל. בהתחלה היה צד חיות, אחר כך צד נפשות. חי בלי עול, בלי רסן, אבל הציג את עצמו כלפי אביו כדורש אלוקים וחרד על דברו, עד שהוא יצליח בתרמית להשיג ממנו את הברכות ויוכתר בכבוד והדר מאת האלוקים. אומר אברבנאל, כי המברך הוא רק משפיע את ברכת השם אל המבורך. הברכה לא באה מן המברך, אלא דרכו, כמו צינור שפע, שדרכו זה יורד אל הבן אדם. ואם זה כבר הושפע, אי אפשר לקחת את זה בחזרה. אז כל התוכנית שלו זה רק להגיע לזה שאבא יברך וגמרנו. מיום ליום הלך השקר והתחזק, בצלם האלוקים של עשיו הלך ונתמעט. יעקב אחיו ורבקה אמו הבינו על נכון את התעתועים של עשיו, ששבע תועבות בליבו, כי הוא לא היה מחניף להם בכלל, הוא לא ספר אותם. רק כלפי אביו כל המשחק היה מכוון. קודם מיטתו של אברהם אבינו הוא עדיין לא יצא לתרבות רעה בפרסיה, אבל השחטת הנפש שלו על ידי המעשים בסתר זה כבר התחיל מקודם. גאוותו ותאוותיו היו ידועים לאמו ולאחיו. כך הוכנה הבמה למאבק בין שני האחים. יעקב מצד אחד מתרומם במעלות ובתמימות, ועשיו נטל לעצמו אומנות הנחש בשקריו. חלק הטוב שבבריאה מתגשם ביעקב, חלק הרע שבבריאה מתגשם בעשיו. יעקב מתעלה ונעשה מרכבה לשכינה, האבות הן הן המרכבה, עשיו נעשה מרכבה לטומאה. מי זה השר שלו? סמך מם בכבודו ועצמו.
גם זה לעומת זה עשה אלוהים. ליעקב, העולם הזה נחשב פרוסדור לעולם הבא. לעשיו, העולם הזה זה התכלית בפני עצמה. וכל גורלה של הבריאה נתונה במשקל. הבכורה נראית שייכת לעשיו, ואיתה ממשלה. הנה אדום שולטת בעולם היום. אדום, זה המלכות הרביעית, זה הבכורה של עשיו. ויעקב יושב באבל ובצרה על שהייתה מלכות והשררה לעשיו. זהו הרקע שעליו מתרחשים העובדות בפרשה שלנו, וזהו המאבק בין הטוב והרע, מאבק עולמי שעדיין לא הסתיים. אנחנו כבר כ-4,000 שנה אחרי, ואנחנו נמצאים בסיומו.